זהו סיפורו של עם ישראל בארצו. אלו הם ימיה האחרונים של ממלכת יהודה העצמאית. למעלה מאלף שנים עם ישראל חי בארץ ישראל תחת שלטון מלאכיו. המלך דוד הפך את ירושלים לבירתו לפני כ-3,000 שנה, ובנו שלמה בנה את בית המקדש. יהודים מכל פינה בארץ ישראל עלו לבית המקדש בירושלים 3 פעמים בשנה. עם עליית האימפריה הרומית, היהודים חיו תחת הדיכוי של השלטון הרומאי. חלק מהיהודים היו נחושים להשיג בחזרה את עצמאותם ומרדו נגד האימפריה הרומית. בתום הצור שערך 6 חודשים, הגנרל טיטוס הרומאי החריב את בית המקדש, טבח באנשי ירושלים ושרף את העיר עד ליסוד. רק חורבות בין קירות עירומים נותרו מהמקדש המפואר שהיה. מובסים ושפופים, הלוחמים הובלו בשרשראות כבדות בספינות עבדים אל צעדת הניצחון ברומא. ואלו שלא גלו נותרו מאחור. בדורות שלאחר החורבן ידעה היהדות את אחת מתקופות היצירה והפריחה המפוארות בתולדותיה. בשנים אלה נבנו מערכות חברתיות, משפטיות וחינוכיות בעלות משמעות רבה, והוצבו דרכי חיים יהודיים תוססים אשר הטביעו את חותמם על חיי האומה לאורך הדורות. היהודים התיישבו ב4 כנפות תבל, הם מילאו תפקיד מרכזי בכל הקהילות בהן חיו. אך לעתים הם גורשו ונרדפו בשל אמונתם ונאלצו לקיים אורח חיים יהודי בחשאי. אך אפילו ברגעים קשים הם נאחזו בתרבותם ובמנהגיהם. חדשה החלה לנשוב בקהילות היהודיות בגולה. יותר ויותר יהודים סרבו לקבל את הגלות כגזרת גורל. התקווה לחזור ולבנות את ירושלים הפכה משירה ותפילה למעשים ושליחות. טיפין טיפין יהודים החלו נקבצים מכל קצוות תבל ויצאו למסע אל ארץ מכורתם. חלקם נאחזים רק בצרור מטלטלים קטנטן וברצון הגדול לחזור לאדמת אבותיהם. המהפכה התעשייתית ושינויים בזירה הבינלאומית הגבירו את זרם היהודים השבים לארצם. יהודים באו לחיות את החלום ולעזור בבניין הארץ, שהם נותנים כתף לאחיהם ואחיותיהם שמעולם לא עזבו. אך היה זה עיתונאי יהודי צעיר שהיה הראשון להפוך את התקווה לתנועה, ונתן לה שם הציונות. בנימין תיאודור הרצל האמין שהעם חייב לסמוך רק על עצמו. היה לו חזון ותוכנית פעולה, הוא הקדיש את חייו כדי להפוך את החלום הישן למציאות. בארץ ישראל השפה העברית העתיקה קמה לתחייה, עם מילים חדשות שנועדו לבטא את צרכיה של חברה מודרנית ורב תרבותית המתפתחת במולדת היהודית. ב-1917, אומות העולם בהנהגת הממלכה הבריטית הכירו בזכות של העם היהודי להקים בית לאומי משלו בארץ ישראל. בזמן שהיהודים היו עסוקים בהנחת היסודות להקמת מדינה חדשה, אומה אחרת, במקום אחר, התאחדה סביב רעיון מסוג אחר לגמרי, רעיון שהוביל לפשע הגדול ביותר בתולדות האנושות.
הנאצים החלו בביטול זכויותיהם של היהודים, המשיכו בשורה של מעשי רצח ורדיפות, עד להשמדה שיטתית של 6 מיליון יהודים, באכזריות בלתי נתפסת שהעולם המודרני טרם חזה. אך לפעמים, מתוך מעמקי הייאוש, מוצאת הנשמה את הכוחות להמשיך ולקוות. ב-1947, האום הצביע על תוכנית החלוקה של ארץ ישראל בין היהודים לערבים, להקמת שתי מדינות, מדינה יהודית ומדינה ערבית. החלטת האום התקבלה על ידי ההנהגה היהודית, האומה התאחדה בשמחה גדולה. הערבים דחו לחלוטין את החלטת האום. למחרת ההצבעה באום פתחו הערבים, הן במדינות השכנות והן בשטחי ארץ ישראל, במעשי איבה נגד הקהילות היהודיות ונגד היישוב היהודי. חגיגות הקמת המדינה הפכו במהרה למלחמת ההישרדות הראשונה, מול התקפה משולבת של 6 חילות ערב. בתי כנסת נהרסו, רבים מתושבי הרובע היהודי בעיר העתיקה בירושלים נהרגו, נפצעו ונפלו בשבי. היהודים בשאר חלקי העיר ירושלים חיו תחת מצור. שיירות אשר ניסו לפרוץ את המצור נצלפו והותקפו. לבסוף הוכרעה המלחמה עם ניצחון מדינת ישראל, אך עם מחיר כבד. ירושלים העתיקה ויהודה ושומרון נותרו תחת שלטון ממלכת ירדן. כשני עשורים לאחר מכן, מדינת ישראל שוב הייתה בסכנה קיומית, כאשר רוב מדינות ערב אשר סביב לה התגייסו למערכה ואיימו לחלוטה. המלחמה הייתה קשה, אך ישראל ניצחה בכל החזיתות. ההישג המתוק והנחשף ביותר היה איחוד ירושלים ושחרור הכותל המערבי, שריד הר הבית המקודש, מושא תפילתם של כל יהודי העולם. בעיר שאוחדה שררו מאותו רגע לראשונה בהיסטוריה חופש הדת והפולחן בכל המקומות הקדושים, ליהדות, לנצרות ולאסלאם. השקט לא שרר זמן רב. שלוות היום הקדוש ביותר ליהודים הופרה בכל אזעקות המלחמה. בעוד התפילות לרחמי שמיים ניסו להבקיע דרכן במרום, צבאות ערב ניסו להבקיע דרכם אל תוך המדינה הקטנה. מופתעים, תשושים מן הצום, אך נחושים לשמור על הבית. חיילי המילואים התגייסו ולא הניחו נשקם עד שהבית שוב שקט לבטח. לעשות מלחמה דורש אומץ לב רב, אך לעשות שלום דורש אומץ גדול בהרבה. הסכם השלום עם מצרים הניח את אבן הפינה לתקווה הגדולה מכולן, התקווה לשלום. התקווה המשיכה ופרחה בחתימת הסכם השלום עם ירדן, וממשיכה עד עצם היום הזה עם הרצון של ישראל להגיע לשלום עם הפלסטינים, והרצון הגדול לחיות בשלום עם כל השכנים שמסביב. היהודים הגשימו את החלום של 100 דורות וחזרו לארץ מולדתם. עם תקווה ותעוזה הם בנו חברה פתוחה ורבגונית, תרבות תוססת וכלכלה חדשנית. עם ישראל, שסיפורו החל בארץ ישראל והתפשט לארבע כנפות העולם, חזר למקום מוצאו, לארצו. הפרק הבא נכתב